מעלה את המצגת, זה משמח מאוד לפתוח את השנה הזאת, שהיא שנה משונה ביותר, ומשהו מהשינוי הזה אנחנו ננסה גם להעביר בדיון הזה, ובאמת מה שאנחנו ננסה לעשות, כמו שכתבנו, אנחנו נדבר על הסיפור של, שלו כדרך הטבע, מיניות, מוסר וחברה אצל אולריך סקרט, בני ופרויד, ואני בעצם אתן איזו הקדמה של 10 דקות, רבע שעה, וממנה ניכנס לשיחה. אז השיחה שלנו מתחילה בדמות מאוד מאוד מעניינת, הדמות של קארל היינריך אולריכס, שהוא היום גיבור תרבות, כמו שאתם רואים, יש רחובות שנקראים על שמו, יש אתרים, בעיקר אתרי להט"ב, שחוגגים את הדמות שלו, יש מדי שנה מפגש ליד הקבר שלו, זה באיטליה, בעיירה שנקראת לקילה, אז יש כל שנה ב-25 באוגוסט מתכנסים שם אנשים, זה עוד לא מאוחר להירשם לשנה הבאה, השנה הזאת פספסנו בגלל הקורונה, והוא באמת דמות שנעשית בעקבות מהפכת הלהט"ב וכל מיני התחזקות של גופים כאלה בתוך ערים ובתוך כל מיני מקומות, אז הוא מקבל איזה מין פרסום שלא היה לו קודם, אבל יש משהו נורא בעייתי באופן שבו זוכרים אותו וחוגגים אותו. זאת נקודת הפתיחה של הדברים שלי, שאני רוצה להציג לכם את קארל היינריך אולריכס כמחזה בין 4 מערכות. בדרך כלל מציגים את המערכה השלישית, לוחם זכויות להט"ב, ועליה מדברים. אני אנסה להגיד הוא ללא ספק היה לוחם למען זכויות להט"ב, אבל צריך לראות את זה בתוך הקשר של אותם 4 מערכות. הוא מתחיל כמשפטן, הוא נעשה לאומן, אחרי זה נהיה לוחם זכויות להט"ב, ובסופו של דבר נעשה למשורר. הרצף הזה מאפשר לנו לספר סיפור אחר על אולריכס, אבל גם לראות באור אחר את המהפכה הגאה שהוא בישר עליה, וגם את מה שאמרנו יעמוד במוקד השיחה בין זה לביני, ואחר כך אני מקווה גם איתכם, וזה מושג הטבע. אז אני אתן לכם ממש בקצרה את המחזה הזה בין 4 המערכות, רגע, אני עוד לא אעבור לזה, אז נתחיל בזה שקארל היינריך אולריכס נולד ליד הנופר בשנת 1825, ובעצם הוא לומד לימודים קלאסיים, לומד משפטים, בשנת 1848 הוא נמצא בברלין, ולומד ומסיים את לימודי המשפטים שלו, עכשיו זה שנה, עוד פעם לכל מי שמכיר היסטוריה גרמנית או היסטוריה אירופאית, 1848 זה לא סתם שנה, זה שנה של אי יציבות פוליטית, זה שנה של מחשבה מהפכנית, והדברים האלה כפי שנראה מיד, גם קשורים אל ידידנו אולריכס. אז הוא לומד משפטים, והנקודה שאני רוצה לחלץ מהלימודי המשפטים שלו, שמסתיימים בזה שהוא מקבל ג'וב בתור גריכטסאסר, זה כאילו רשם בית משפט, התפקיד הזה, אני חושב שהוא מסתיים אגב מהר מאוד, זה קריירה קצרה, כיוון שמהר מאוד מתגלה שהוא נמשך לגברים, המילה הומוסקסואל עוד לא קיימת, אז אנחנו מדברים על 1850, המילה הזאת, אנחנו נגיע אליה בהמשך הדברים שלי, היא מומצאת בשנת 1869 על ידי קרט בני. אז הוא מואשם כפדרסט, נאלץ לעזוב את העבודה המשפטית שלו, אבל מה שהוא לומד מהפרק הזה, זה שיש קשר בין חוק למין, ובין האופן שבו הקולקטיב הפוליטי פועל, לבין דיכוי של מיעוטים מיניים מסוימים, או שליטה במודל מסוים של מיניות. אין לי זמן להיכנס לזה יותר, אתם רוצים יותר לשמוע על זה, תשאלו אותי בדיון, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו מתעסקים עם מישהו שבא עם השכלה משפטית, לתוך הרגע המהפכני הזה של גרמניה, וזה לוקח אותנו לתחנה השנייה, כיוון שעם סיום הקריירה המשפטית שלו,
הוא מתחיל בקריירה שנייה, שבה הוא מצטרף לכל מיני אגודות לאומיות, לאומניות, גרמניות, כמו היום גרמני של שטיפטונג, סליחה, היום גרמני של גזלשאפט, זה האגודה לגרמניה הצעירה, שזה מין איזו אגודה כזאת שעוסקת בשירה ובמחשבה ובחיבור של הצד האינטלקטואלי עם התנועה הלאומית, וב-1860 הוא עובר לפרנקפורט ומצטרף לפרייס דויצ'ס הוך שטיפטור ויזנשאפט קונסטה ונט אלגמיינה בילדונג, האגודה הגרמנית לאומנות, מדע וחינוך. זאת אגודה מאוד חשובה, למה היא לא מופיעה לי? הנה היא, זו התמונה פה למטה, זה אגודה של בעצם קשורה, הם מחזיקים את ארכיון גתה, הם פועלים בפרנקפורט, הם אגודה שנתפסת מאוד ליברלית, אבל גם משם מעיפים את אולריכס. עכשיו, מה שרציתי להראות בשקף הזה, זה את השיר הזה שהוא כותב על השלחטרוף, כלומר הקריאה לקרב, וכאן אנחנו רואים שירים מאוד לאומניים, גרמניים ברוח התקופה, עם איזשהו אלמנט הומואירוטי שמאפיין אותם. בזה הוא לא שונה מאחרים. הוא כן שונה מאחרים, ותשימו לב לציטוט מאחד הנאומים שלו שמה, שהוא אומר, "Nationality and speech are not the true bond of the states, but rather common institutions and the consciousness of belonging together." הוא מציע איזה תפיסה אחרת, התפיסה הלאומית שלו לא הולכת לכיוון של אז יש זהות גרמנית, אלא דווקא לאיזה מין רעיון אחר קצת, בוא נראה את זה בעוד ציטוט שלו, כאן בשנת 59, הוא אומר, but is a moderation of that separation not desirable? Is a fraternization not desirable with those peoples with whom we are politically joined? To the German Confederation, we are not directly and indissolubly joined with the Bohemians and the Moravians, with the Balkan people, with the Poles in Silesia, with the Slavic people in Saxon, Lausitz, not directly also with the Slavs and Magyars in Hungary. כלומר, הוא אומנם מצד אחד חלק מאותם חוגים לאומיים שחושבים את העתיד גרמניה, צריך לזכור, גרמניה לא מאוחדת, גרמניה תתאחד רק ב-1871 עם ביסמרק. בשנים האלה גרמניה היא קונפדרציה שלא ברור לאיזה מה העתיד הפוליטי שלה. בתוך הוויכוחים האלה הוא אומר אנחנו צריכים לבנות מעין קונסטלציה רב-לאומית, שההיגיון המארגן שלה הוא לא היגיון חד-לאומי זהות אתנית מסוימת, אלא מילה שאנחנו מיד נגיד אותה בהקשר המיני, איזשהו סוג של national diversity. והדייברסיטי הזה נאגד יחד דרך איזשהו רעיון משותף של brotherhood, כן? זה איזושהי תפיסה כזאת שהוא מנסה לשכנע, והוא עוסק בה בכמה מישורים, פעם אחת על ידי זה שהוא פשוט נועם נאומים וכותב למעלה מ-120 מאמרים בכתבי עת ובעיתונים. דבר אחר שהוא עושה, זה עוסק במיתולוגיה של של גרמניה, ומנסה דרך זה להציע איזה נרטיבים אלטרנטיביים לזהות הלאומית הזאת, שהם שוב, יש בהם איזושהי מורכבות וריבוי. והדבר האחרון שהוא עושה בעניין הזה, זה מנסה, בעצם לקדם את הרעיון הזה דרך המאמר שהוא כותב על הסכם וספליה, עליו הוא גם מקבל פרס, ושם שוב השאלה של איך יוצרים ייחוד לאומי, מה ההיגיון של ארגון הקולקטיב הלאומי, אלה שאלות מאוד מרכזיות עבור. עכשיו, כל הסיפור הזה לוקח אותנו אל החלק למערכה השלישית בסיפור שלי, כיוון שמה שקורה ב-1864, זה שמי שמתמנה להיות ראש ממשלת רוסיה, זה אוטו פון ביסמרק, ומהר מאוד, הרעיונות מהסוג שאתם רואים פה על השקופית, לא רלוונטיים יותר. מה שרלוונטי זה תפיסה אחרת לגמרי, מאוד מונוליטית, מאוד, זו מילה חשובה בשבילנו לדיון פה, הטרוסקסיסטית, מאוד שמרנית,
שאותה, שבסופו של דבר מקדמת, באותה תקופה הוויכוח הוא בין פתרון גרמני גדול לבין פתרון גרמני קטן. פתרון גרמני גדול פירושו גרמניה ואוסטריה, הדויטשה אוסטרייש דואליזמוס. מה שעושה ביסמרק זה בעצם מוציא את אוסטריה מהסיפור הזה ויוצר את ההפרדה הזאת, מה שנקרא קליינה דויטשה אלוזום, כלומר הפתרון הקטן. הפתרון הקטן הזה הוא מה שמבחינת אולריכס זה הבחירה מאיזושהי אימפריה רב-לאומית לאיזושהי מדינת לאום הומוגנית. ומאותו רגע מה שקורה עם אולריכס זה שהוא הופך להיות gay rights activist. זאת אומרת, הוא מבין שאת הפרויקט הגדול שלו, של גרמניה כ-brotherhood של עמים, אי אפשר להגשים, אבל לפחות הוא יכול לדאוג למיעוט מיני מופלא מאוד, שגם סבל מהאיחוד, כיוון שכתוצאה מהאיחוד הזה של 1871, הקוד הפרוסי הפך להיות הקוד המחייב בכלל האימפריה, ובכלל זה אותו סעיף 144 בקוד הפרוסי, שהפך להיות סעיף 175 בחוקה של גרמניה המאוחדת, שאסר על הומוסקסואליות. אז יש כאן גם עניין של החיבור הזה בין מה ההיגיון הפוליטי לבין האיסור על הומוסקסואליות. הוא מציב אותו כקמפיינר עכשיו להומוסקסואליות. אם אני לא יכול לתנות את המדינה, לפחות אני אטפל בדבר אחד שהוא קשור בלב ההיגיון הפוליטי החדש, ואז הוא מתחיל את הקריירה שלו שוב, הוא פשוט כותב פמפלטים שבהם הוא מדבר על, בהתחלה הוא מדבר מתוך החוויות שלו, אחר כך גם כותבים לו ומבין יותר ויותר, והפמפלטים שלו בסופו של דבר, הם מאוגדים תחת קובץ שקוראים לו A Riddle of Nature, כן? A Riddle of Nature, והמושג הזה חידה עוד ימשיך איתנו תכף בתחנות הבאות. מאוד בקצרה, שני דברים שחשוב לדעת לגבי תפיסת המיניות שהוא מנסה לקדם. דבר ראשון, זה הרעיון הזה שאתם רואים כאן, אנימה מוליברי, סבירי לקופרה עם קולסה, זאת אומרת, יש כאן נפש נשית בגוף גברי. זאת התובנה הראשונית שאיתה הוא עובד, והיא מאוד מעניינת, תרצו נדבר עליה יותר בדיון, אבל היא אומרת שבעצם כל פעם, אני אקרא לזה כרגע הומוסקסואלים, זה לא המילה הנכונה, תכף תבינו למה, אבל הומוסקסואלים הם בעצם third sex, הם סקסיה נפרדת, כיוון שהם סוג של איזה משהו היברידי כזה. ומתוך זה הוא מנסה לנתח את, הוא מספר על החוויות שלו, ואז קוראים את זה גברים הומוסקסואלים בני הזמן, וכותבים לו מכתבים, ואז הוא מבין שזה יותר מורכב מזה. עוד נקודה שהוא אומר באותם פמפלטים, זה נקודה אבל היא חשובה בשביל להבין את הרוח שלו, הוא כותב, like the Jews that play German, we Unings play men. Unings זה השם שהוא נותן עוד פעם, המילה הומוסקסואלית לא קיימת, הוא קורא לזה אורנינג, תכף אני אסביר למה. אז הרעיון פה הוא לא רק איזה מין משהו מולד אחרת, אלא גם סוג של פרפורמנס, סוג של רול פליינג. והמתח הזה, אנחנו עוד נדבר עליו בהמשך. כאן אתם רואים מצד ימין את התמונה של אורניה, אז הוא תובע את השם אורנינג להומוסקסואל, וזה נורא מעניין הבחירה הזאת, שוב, בקצרה, הוא לוקח אותה מהמשתה של אפלטון, זה מסמן עוד פעם את הרעיון הזה של הדומיניות, ומביא גם איתו את המטען המיתי, זאת אומרת, כאשר הוא צריך לתת הגדרה לתופעה של מין ביולוגי, הוא בוחר בחירה בספרותית. אנחנו נדבר על זה בהמשך. כאן אתם רואים את הטקסונומיה שהוא מציע, שקצת מזכירה למי שרוצה לחשוב, להריץ את הסרט הלאה, עד לשנות ה-50 בארצות הברית, מה שאומר קינסי.
כן? זה, יש לנו איזה סקאלה של מיניות, יש כל מיני סוגים של מיניות, שלאט לאט אולריכס מגלה עוד ועוד סוגים, ואז הוא מחלק את זה, הוא קורא לזה, אז אורנינג זה, זה, זה גבר שנמשך לגברים, ודיונינג זה גבר שנמשך לנשים, ודיונינגין זאת אישה שנמשכת לגברים, ואורנינגין זה אישה שנמשכת לנשים, וכל מיני תת קטגוריות שאתם רואים פה, שאני לא אלאה אתכם בהם, אבל הן מעניינות, של מנלינג, אני רק אתן אחת מהם, זה גבר הומוסקסואל בשפה שלנו, שאורנינג שנמשך לגברים צעירים. לעומת וייבלינג, שהוא נמשך לגברים נשיים. אז כאילו יש, הוא נמשך לגברים יותר גבריים, נמשך לגברים יותר נשיים, הוא בעצמו יותר נשי, הוא קווין כזה, אז יש לו כל מיני חלוקות כאלה מאוד מעניינות, כולל הסיפור הזה של מה שאנחנו קוראים by curious היום, אז אורן דיונינג, או הרמה פרוידית, פרודית, זה מין איזה מין דומיני לגמרי. למה זה חשוב לנו? כי התמונה כאן היא ריבוי, והטענה של אולרי, עכשיו מגיעים למנה העיקרית, הטענה המרכזית של אולרי היא שהמצב ההטרוסקסואלי הוא לא המצב הטבעי. המצב הטבעי, המצב בטבע, כשאנחנו מסתכלים, אני לא יודע מה, על צפרדעים, על ראשנים, על כל מיני אמבות, המצב הוא של sexual diversity. זה המצב הטבעי. הטרוסקסואליות זה החלטה חברתית שקוראת לעצמה טבעית ומגדירה את זה בחוק קונטרה נטורה. ולכן הוא בעצמו נעצר ועושים לו צנזורה על הפמפלטים, וכמובן שזורקים אותו מקום למקום עבודה. למה? כי הוא אורנינג כזה, ואומרים לו, זה לא טבעי. והוא אומר, תסתכלו על הטבע, זה בדיוק המצב הטבעי. ולכן כל הבסיס הזה הוא מופרך, ואפשר לעשות לגליזציה והכרה בזכויות של גייז, על בסיס ההבנה שזה דבר טבעי. כל זה משתבש, זה, אז בהתחלה זה, רגע, אני אגיד עוד מילה, זה גורם לזה שהוא, הפמפלטים שלו נקראים, והוא דמות חשובה, וכל מי שעוסק במרחב הגרמני, אבל גם מעבר לזה, בשאלות של סקסולוגיה, מכיר אותו ומכיר את הכתבים שלו, מתייחס אליו, אמיל, לא, אמיל, קרפון אבינג, שהוא הסקסולוג של התקופה, שכותב את פסיכופתיה סקסואליס, מתייחס אליו, ולמעשה כל מה שיקרה אחר כך, בהתייחסות לשאלה ההומוסקסואלית בפרט, ולסקסולוגיה בכלל, יהיה קשור מאוד אליו ולעבודה שלו. מזה, כל הסיפור היפה הזה משתבש מאוד, הוא כבר משובש קודם, אמרתי, עוצרים אותו, מצנזרים את הכתיבה שלו, זה לא קל, הוא עובר בין כל מיני ערים בגרמניה, כדי לכתוב, כדי לעבוד. הסיפור מתנפץ לגמרי במשפט ססטרו ב-1869, שבו איזשהו קצין מפוטר מהצי נאשם בזה שהוא רצח ואנס ילד. המשפט הזה הוא משפט ראווה מאוד מאוד דרמטי, ובעצם מה שקורה זה שהמשטרה מגלה בבית של אותו צסטרו את הפמפלטים של אולריכס, וזה הופך להיות ראיה כנגדו בזה שהוא הומוסקסואל. ומתנהל שם דיון שלם של ההומוסקסואלים, יש איזה מין מיניות מוגברת שמביאה אותם לאלימות, וזה מסביר את הרצח הזה, ויש על זה כל מיני ויכוחים, לא ניכנס לכל הפרשה הזאת. מה שמעניין בה זה שהיא מביאה קונפליקט בין שני החברים שלנו, בין אולריכס לבין קרטבני. קארל מריה בנקרט, שמשנה את השם שלו לקרטבני, שהוא בשנה יותר מבוגר מאולריכס, אבל נפטר ב-1882, הוא עיתונאי, פובליציסט, פרילנסר כזה, אוסטרו-הונגרי, שבעצמו גם כן חוקר את המיניות וכותב על זה, ועסוק בזה, אחר כך מגלים גם שהוא היה גם איזה תקופה סוכן של המשטרה החשאית, דמות מרתקת מאוד. והם
אולריך וקרטבני עומדים בקשר ומתווכחים על איך להגן על צסטרו הזה. עכשיו קרטבני, רק להגיד עוד מילה אחת, קרטבני חשוב כי קרטבני תובע את המילה הומוסקסואל, והוא מכיר את אולריך, והוא לא אוהב את האורלינג של אולריך. ההומוסקסואל הוא בחירה אלטרנטיבית למה שמנסה לעשות אולריך. עכשיו, על מה הוויכוח ביניהם? הוויכוח ביניהם הוא על השאלה של הטבע, זה ידידנו קרטבני. וכאן הוא כותב לאולריך, במכתב, הוא כותב ככה, הם מתווכחים על איך להגן על סוג כזה של האשמות. אולריך, כמו שהבנו, הטענה שלו, אמרתי, זה שהומוסקסואליות זה דבר טבעי. ולכן צריך לתת לזה הכרה. זה על זה בנוי הקמפיין שלו. כנגד זה כותב לו קרטבני. Specifically, proof of innateness will not lead to the goal, at least not quickly and furthermore, it is double-edged sword, however anthropologically interesting the riddle of nature might be. For legislators do not give a fig for the innate nature of a drive, they only care about harm it causes to the individual or society at large. There are also people who are innately bloodthirsty, pyromaniacs with all sorts of perverse desires, people with monomania and so on. They are not, however, allowed to exercise their innate drives to follow their instincts, and when they are punished, even though they may not be culpable, still they are incarcerated to keep society safe from their expropriations. זאת אומרת, אתה הולך על איזה קמפיין שלם שאתה אומר טבע, אבל טבע יש לו גם צדדים שליליים, ולכן זה לא ההגנה הרלוונטית. מה שאנחנו צריכים בכלל, אנחנו צריכים להגיד, זה לא אכפת לי מה הטבע שלך. אם אנחנו צריכים שני עקרונות, harm and consent, ואם אתה מסכים, ואם זה שני בגירים שמסכימים ולא קרה להם שום נזק, זה מבחינתי בסדר, זה הקריטריון, אני לא מעניין אותי אם יש רושנים ואם יש בעוברים רב מיניות, כל זה לא רלוונטי. והפיצול הזה, על הפיצול הזה הם מתנתקים, וכפי שעכשיו תראו, פה לא רק הם מתנתקים, אלא כאן גם מתנתקים שני זרמים. הזרם הראשון שנקרא לו ליברליזם, סקשואל ליברליזם, והזרם השני שנקרא לו הנטורליזם של אולריך. עכשיו, הגעתי לסוף הזמן, אז אני לא אקריא את כל מה שכתוב כאן, אני רק אגיד, אני רק אנצל את זה כדי לסכם. אז אני רק אקרא את שתי הפסקאות האחרונות כסיכום. The Revolutionary, זה חוקר בשם רלף לקש, כתב ספר מרתק על הסיפור הזה, עוד פעם, בדיון אני אוכל להגיד גם איפה אני מסכים איתו ואיפה לא, לא משנה כרגע. The revolutionary reformulation of the meaning of naturalist required a new conception of humanity. The new conception will advance the naturalness of sexual diversity, destroy heterosexism, and embrace transgender individuals. The purpose of sexual science was to inform citizens of the existence of sexual violences and therefore prepare them for a new cultural and judicial arrangement of society. כל זה אומר רלף לק, אבל לא כדי להגיד, תראו איזה יופי של עבודה עשה אולריך, להגיד, הוא עשה עבודה טובה, אבל בסוף אנחנו צריכים את קרטבני שיעשה את העבודה הבאמת אמיתית, כי עם התפיסה הזאת של נייצ'ר, אתה לא מביא להכרה, ואתה לא יכול לעשות sexual liberalization. And you can't liberalize sex with this idea of nature. אתה צריך לעזוב את הסיפור של נייצ'ר, ולהגיד, זה לא מעניין אותי הטבע, מעניין אותי מה הזכויות, ולכן ההיגיון המשפטי עוזב את כל השאלות האלה, עוזב את הרופאים, תשאיר את הרופאים שיחקרו את זה, אנחנו נשאר ברמה של כל עוד לא הפרעת לאף אחד, זכותך לעשות מה שאתה רוצה. אז עם הפיצול הזה, אני משאיר אתכם, יש פה הרבה מה להגיד, אבל זה כבר נעשה בדיון, אז אני עוצר פה. אוקיי, תודה. אז אתה בעצם הצגת פה את שתי העמדות של אולריך מצד אחד, שמבסס את התפיסה שלו על הטבע, ושל קרטבני מצד שני,
ממיד את עצמו מול אולריס בהקשר הזה. אני חושב שמאוד חידדת את ההבדלים ואת הדרך שאולריס רוצה להשתמש בטבע כמושג מארגן להגנה על הומוסקסואליות, על האורנינגן. אבל הדיון הזה התנהל באיזשהו הקשר רחב יותר. כלומר, אתה הצגת את קצת בקצרה את ההקשר הליברלי של 1848, שהיה פה ניסיון לפחות לשינוי פוליטי, אבל הייתי שמח אם היית יכול להעמיד את הדיון הזה, אולי גם בהקשר רחב יותר לגבי הניסיון לפתח מדע של המיניות. הרי אולריס וקרבני גם לא היו מדענים, הם היו משפטנים ועיתונאי, אבל הם נכנסו עם הדיון שלהם לתוך עולם מדעי שלם. אתה הזכרת כדרך אגף את קראפט אבינג, אפשר להוסיף את מגנוס הירשפלד, את אלברט מול, את הבלוק אליס, לא חסרים אנשים שבערך באותה תקופה כתבו לא רק על משיכה מינית בין גבר לגבר או בין אישה לאישה, אלא בכלל על מיניות. אז האם אתה יכול כאילו להעמיד את העמדות של אולריס ושל קרטבני בהקשר הרחב יותר, כי כל השיח הזה כל הזמן משתמש בטבע, או מנסה לעסוק במיניות כדבר טבעי, או לא טבעי, כאילו, ולהבדיל מה פתולוגי, מה פרוורטי, מה נורמלי, זאת אומרת, השיח הוא בו זמנית כאילו מדעי, אבל הוא גם מאוד מאוד מוסרני, זאת אומרת, הוא טעון לחלוטין בעמדות של מה מקובל, מה לא מקובל, מה נכון, מה נגד הטבע, מה עם הטבע, יש בו המון טענות והנחות, והם בעצם נכנסים לתוך שדה שיח שלם כזה. אז איפה זה ממקם את אולריס בתוך שדה השיח הזה? אז השאלה שלכם, אני אתחיל רגע מהסוף שלה, ואז אחזור לשאלה יותר היסטורית. כי הסוף שלה הוא, המבט הזה מהסוף, כאילו אנחנו מסתכלים על זה מזווית הראייה של מצעדי גאווה בברלין, או של רחובות כמו שהצגתי, ואנחנו כבר חושבים על להט"ב באופן מסוים, ואז מספרים את הסיפור אחורה ואומרים, תראו כמה שהוא קידם אותנו וכולי, ואז קורה לנו תהליך מעניין שניסיתי לרמוז עליו, ואני אגיד אותו יותר אקספליסיט, באופן יותר מפורש, שבעצם אנחנו מדברים על, יש רחובות חדשים כל הזמן על שמו של אולריס, אבל למעשה הם זוכרים את קרטבני. למה הם זוכרים את קרטבני? כי זה לא, קוראים לזה אולריס, אבל הם מתכוונים לקרטבני, כי הם מתכוונים לא לתפיסות טבע, אלא לזכויות, להכרה, לחופש מיני, לעובדה שאתה יכול לפתוח, לעשות פסטיבל גאווה וכל הדברים האלה, זה יותר דומה למה שמציע קרטבני ולציר שכאילו נמשך ממנו. עכשיו, אם אנחנו הולכים רגע לצומת הזאת שעליה דיברתי ואתה מחזיר אותי עליה, אז בצומת הזאת השאלה היא נראית קצת אחרת, כיוון שקודם כל, השיח הסקסולוגי מתחיל בתוך בתי המשפט. יש להם בעיה, יש להם סעיף בחוק שאוסר את זה, אז הם צריכים מומחה שיגיד האם זה חוקי או לא, אז הם צריכים עד מומחה. משם גם קראפט אבינג בסופו של דבר מתחיל מעבודה פורנזית, גם מול, וצסט, כמו שהצגתי, היה אחד מהאירועים האלה שדרכם מוגדרים בכלל הדברים. עכשיו, למה זה חשוב? כי אז המושג הזה, הומוסקסואל, שאנחנו משתמשים בו, הוא לא מושג ניטרלי, הוא מושג שנושא איתו את כל ההיסטוריה הזאת. עכשיו, הציטוט שלא אמרתי מתוך השקופיות שלי, אני אגיד אותו עכשיו בקצרה, מה זה המילה הומוסקסואל? המילה הומוסקסואל היא כרטיס הכניסה לתוך החברה הליברלית. ויש רגע מסוים שהפשרה הזאת הופכת להיות, זאת אומרת, היא הופכת להיות מה שמתקבל, מתקבע, והופך להיות העניין. אבל זאת רק אסטרטגיה אחת, ויש לה מחירים. ומה שמעניין בדיאלוג הזה בין קרטבני לאולריס, זה שהם
זה שיש כאן מחיר גדול שאולריקס לא מוכן לשלם. מה שהחפירה הזאת לתוך ההיסטוריה מנסה לגלות, זה מהם האפשרויות האחרות שהמילה ההומוסקסואל מפספסת, והחזרה הזאת לתוך ההיסטוריה מנסה לגלות את זה. זאת אומרת, עכשיו עוד פעם, אז wrap this up כתשובה לשאלה שלך, מה קורה, מה זה ההומוסקסואל שלפני ההומוסקסואל, לפני שאנחנו מגדירים אותו כבר ככזה, לפני שאנחנו כבר מבינים אותו באופן הזה, מה יש שם? מה זה הדבר הזה? מגנוס הירשפלד עושה גם כן איזה מעלה. הוא חושב שהוא ממשיך את אולריכס באיזה מובן. אבל הוא ממשיך את אולריכס באיזה מובן אחד של המודל הרפואי, כלומר, הוא חושב שזו תופעה רפואית, עכשיו אני אבחן אותה, וקורא לזה לגמרי טרנסווסטית, סקס מין נוסף, אבל בסופו של דבר הוא מסכים לאותה כרטיס כניסה. הוא לא מערער יותר על כרטיס הכניסה. אז פה אני רגע אעצור. אוקיי. אני אנסה עוד פעם לדחוף אותך לכיוון קצת שונה. אני חושב שאתה צודק לגמרי, אני חושב, אני מסכים איתך, שהדיון הוא בעיקרו דיון פורנזי, כלומר דיון שהוא משלב רפואה מצד אחד, איזושהי טענה לגבי מה בריא ומה לא בריא, מה פתולוגי ומה נורמלי, והיבט משפטי מצד שני, כאשר ברגע שאתה כאילו נכנס למשבצת של הפתולוגי, אז אתה בהחלט מסתכן שבזה שיסרו אותך או את הפרקטיקות המיניות שלך, כי אף אחד לא רוצה להיות במשבצת הזאת, ואולריס מנסה להוציא את ההומוסקסואלים משם, וקרבני מנסה להוציא את ההומוסקסואלים משם, ואתה מתאר יפה את האסטרטגיות השונות. אבל אותי מעניין, וזה בעצם קצת שאלה פוקויאנית כזאת, למה השדה הזה צמח אז? כלומר, למה במחצית השנייה של המאה ה-19 נהיה דיון פורנזי על המיניות? זאת אומרת, למה המיניות הופכת לבעיה פורנזית? הרי הומוסקסואלים, אף אחד לא משלה את עצמו, הומוסקסואלים, זאת אומרת, של אז. הומוסקסואלים היו תמיד, תמיד היו אנשים בחברה שנמשכו לאנשים שהם בני אותו מין שלהם, אבל זה לא היה אישו שהמדע נכנס אליו, וזה לא היה אישו שהחוק באותה צורה נכנס אליו. הדת כמובן עסקה בזה בצורה זו או אחרת, אבל הנה, אולי כתוצאה מירידת קרנה של הדת, אולי מסיבות אחרות שהייתי רוצה לשמוע אותך עליהן, זה נפח לאישו רפואי, זאת אומרת, זה מקבל תווית חדשה של פתולוגיה, אז מצד אחד יש לו שאלה לגבי זמן, אבל גם כשאני מסתכל על האנשים שעוסקים בזה, אולריך, קרבני, מגנוס הירשפלד, קרפט אבינג, אלפרד מול, יש קצת אחרים, הוולוק אליס וזה, אבל כמעט כל המדיינים הם גרמנים. אז למה זה מטריד את הגרמנים במחצית השנייה של המאה ה-19? זה מה שמעניין אותי. זאת אומרת, איך נוצר שדה השיח הזה גם בזמן הזה, וגם דווקא באזור התרבות הזה. אז התשובה היא קודם כל תשובה פוליטית, והזכרתי את זה קודם שאמרתי 1848, ו-1848 אומר שני דברים. הוא אומר מצד אחד רגע של יציבות פוליטית מאוד גדולה, ומצד שני מצב שהשאלה מהי גרמניה היא שאלה שנשאלת בהיעדר גבולות ברורים. בהיעדר איזושהי הגדרה ברורה מה זה. במובנים מסוימים זה קצת דומה לציונות אחר כך, שגם ניזונה ממוטיבים דומים בהמשך, כי ברגע שאנחנו שואלים את השאלה מהי גרמניה, אנחנו שואלים את זה במושגים של זהות ולא במושגים של גבולות, מה שקוראים לפעמים תשפטת הנציון, האומה המתאחרת הזאת, אז האומה המתאחרת הזאת עסוקה, זה המחקר היפה של ג'ורג' מוסה, אבל גם של אחרים, שאומר, תסתכלו איך הם מטפחים אידיאל של גבריות ואידיאל של רספקטביליטי, של מכובדות. שני האלמנטים האלה הם אלמנטים נורא, נורא חשובים, שניהם הם הצד השני של ההומוסקסואל. זאת אומרת, הם מיד מפגישים עם האידיאל כזה, איך אנחנו מגבשים את האידיאל דרך האנטיתזה שלו, ושם ההומוסקסואל הופך להיות באמת all over the place. כלומר, אחד האייקונים הגדולים של
התהליך הזה. אני חושב שעוד פעם אמרתי יהודים קודם, זה לא מקרה שזה גם היהודים שם בסביבה, כי גם הם לא מתאימים להגדרה של הגבולות הזאת. גם הם יהיו היוצא דופן הרלוונטי לסוג ההגדרה שאתה רוצה. ולהבדיל, ג'ינג'ים למשל, לא הפכו להיות קטגוריה בעייתית בתוך הסיפור הזה. אבל מי שמאיים באיזשהו מובן על המוסר, הוא הפך להיות הבעיה. אז אני אלך איתך ואני אבקש ממך אם אתה יכול לקרין עוד פעם את המשפט שבו אולריסט משווה בין האורנינגים לבין היהודים, כי אני חושב שהוא משפט מפתח, אבל הוא מעלה המון שאלות. כלומר, קודם כל אלך איתך בעניין הזה שאוקיי, גרמניה אז עסוקה בלהגדיר מה זה זהות גרמנית, וברגע ש... זה הופך לשאלה מרכזית, זאת אומרת שאין איזה הגדרה, כמו באנגליה, שאנגליה זה אי, ואין בעיה גדולה בעצם במובן הזה לפחות להגדיר את הזהות. הגרמנים מאוד מאוד עסוקים בלהגדיר עד כמה הם לאום של תרבות מסוימת, והקרמת גם קודם את העמדה של אולריס לגבי גרמניה הגדולה, שכוללת המון עמים בתוכה, זאת אומרת, מהם הגבולות של הגרמניות, מהי הזהות שמגדירה גרמניות, ועד כמה הזהות הזאת צריכה להיות זהות מונוליטית. והנה, יש לך את המשפט הדי מדהים הזה, like the Jews that play German, we earnings play men, זה הגדרה מדהימה בעיניי לגבי פוליטיקה, פוליטיקה כתיאטרון, זאת אומרת, זהות כהצגה, וזה כל כך לא מסתדר, או כן מסתדר, פה הייתי רוצה לשמוע אותך, לגבי ההגדרה של אולריס, האורנינג כמין טבעי שלישי. זאת אומרת שהוא כל כך מחבר את זה לטבע, אז היהודים הם מבחינת הטבע שלהם לא גרמנים, והם רק מציגים שהם גרמנים, כמו שהאורנינגים הם בעצם לא גברים, אז הם באמת מין אחר לגמרי, אין להם, זה הכל הצגה, זאת אומרת ההופעה היא פה ה... דבר הקובע, הייתי רוצה קצת לשמוע יותר על העניין הזה, כי מצד שני, כאילו, כי זה היבט אחד, מצד שני, מה שמופיע למעלה, זה שהגוף שלהם הוא גברי, אז מה שאנחנו רואים הוא באמת גברי, אבל מה שמוסתר, הנפש, הוא נשי. זאת אומרת, יש פה, יש לאולריסט בעצם כל הזמן עיסוק עם מה מוסתר ומה נראה. אנחנו רואים גוף גברי, אבל אנחנו לא רואים את הנפש הנשית, אנחנו רואים את ההופעה הגרמנית, ואנחנו לא רואים מתחת לזה, באנלוגיה אם כך, את הנפש היהודית, שמסתתרת מאחורי ההופעה הגרמנית. זו תפיסה מאוד מאוד מסוימת של התחום הציבורי, של ההופעה בתחום הציבורי, שמתחברת באמת לשאלה של מה זה זהות בגרמניה באותה תקופה. אז אם תוכל קצת להרחיב על זה. אז אני יכול להרחיב על זה מאוד, אני אבל אעשה את זה בקצרה, ואכוון את המשתתפים להסתכל על התמונה שצירפתי. קודם כל, הרעיון פה זה, ברגע שאמרתי, כמו שהתייחסת לזה, שזה, ברגע שההומוסקסואליות, זה לא בגוף, זה בנפש. כלומר, כבר עברתי לסייקי. עכשיו, דיברת על הדבר הנסתר, ודיברנו על ה-riddle of nature, החידה, ויש הרבה מאוד עיסוק בדמונים אצל אולריכס, וזה לא במקרה, לא היה לי זמן פה לדבר על זה, אבל הוא עוסק כל הזמן במין דמונולוגיה וכו'. הנסתר והנגלה, זה נורא חשוב, אנחנו צריכים להבין, זה, קוראים לזה closet identity, כן? צריך לזכור, אז הוא בספרות המשנית אומרים, זה ההומוסקסואל הראשון שיצא מהארון, 1852 הוא יצא מהארון, שנה גרועה מאוד לצאת מהארון, אבל הקלאזט לא יוצא ממך, אתה בתוך איזה מין, סדג'וויק יש לו את הספר הזה של האפיסטמולוגי of the closet, אני חושב שבכיוון הזה אפשר להגיד הרבה דברים. מה שמעניין אצלו, זה שמצד אחד, הטבע, הוא לא טבע שהוא קומונסרבילי לאיזו תפיסה מדעית. הוא טבע שיש לו את בדיוק את המסתר הזה שאמרת, ולכן האורנינג שהוא ייצוג מיתולוגי, ולכן הדמונים שאצלו הם מטאפורות להסביר, ולכן אותה התחנה האחרונה במסע שלא הגעתי אליה, שהוא עוסק שהוא מבין שבגרמניה כבר לא יקדם זכויות של הומוסקסואלים, ונוסע לאיטליה ונהיה משורר, כי הוא רוצה להמשיך לקדם את העיסוק בשאלה ההומוסקסואלית דרך חשיפת הסוד הזה, שהוא לא באמת ביולוגי, אבל הוא כן טבעי.
הוא מהלך על, על, על הקו הקשה הזה. ואני מסכים לך שיש פה מתח, בלתי פתיר אולי. אז אם אני מבין אותך נכון, אתה מציג את אולריס כמי שיוצא לא רק נגד דיכוי הומוסקסואלים, אלא גם נגד השיח המדעי. זאת אומרת, הוא בעצם מכניס שיח רומנטי. זה חזרה למיתולוגיה, חזרה, גם זה שהוא קורא להם אורנינגים, זה לא בדיוק מושג רפואי, זה מושג מיתולוגי, ומתוך הגישה המאוד מיתית הזאת של החלוקה בין המינים וכו', הוא מעניק להם מקום באמת של מין שלישי, של מין נוסף, שלא כלול בהגדרה המדעית המקובלת, וגם לא מקבל לכן את הסטיגמה המדעית, הרפואית והמשפטית. אבל זה סוג שיח, כאילו הוא מתחבר עם, בהמון מובנים לשיח הגרמני גם של אותה תקופה, זאת אומרת של התחדשות של איזשהו שיח מיתולוגי, ובדרך הזאת, אם הבנתי אותך נכון, הוא גם מתחבר ללאומנות הגרמנית, זאת אומרת לגרמניה הגדולה. זה, יש פה חיבורים מפתיעים שאני מאוד מבין למה אתה חושב שזה לא בא לידי ביטוי בחגיגה סביב אולריס היום. זאת אומרת, אלה הם צדדים בדיון שלו שנעלמים כשהוא הופך ללהט"ב הראשון ולוחם זכויות, שזה קרק בני ולא הוא. איפה זה מעמיד אותך מול אולריס? מה זה, אתה מסתכל היום על אולריס ועל הגישה שלו ועל הפואטיקה במידה מסוימת של המיניות במקום המדע המאוד רפואי, והנה הוא מציג עמדה שהיא גם שיח אחר, לא רק עמדה אחרת בתוך השיח, אלא מנסה לשנות את השיח במובן הזה. מה עמדתך לגבי העמדה הדי מורכבת והחיבורים האלה? זאת אומרת, שאתה היום אומר, אוקיי, אני במידה מסוימת בא מזה שיש רחוב של אולריס, יש יום שחוגגים את אולריס, כחוקר שמסתכל על זה היום, מה, איך אתה מגדיר את את המקום שלך מולו? אז קודם כל, התביעה הפוליטית והאופן ש, כמו שאמרתי קודם, שהמילה הומוסקסואל או להט"ב, זה לא מילה ניטרלית, זה מילה שסוחבת איתה את ההיסטוריה הזאת, ולכן היא גם משלמת את המחירים. ואחד המחירים שהיא משלמת, כמו שאתה רמזת לזה, זה שהיא אומרת, אוקיי, מה מעניין אותי? מעניין אותי שיתנו הכרה לי כקבוצת מיעוט, ושאני אהיה שווה. זאת, מה שאמרתי, זו התפיסה של קרק בני, זו התפיסה של אולריס. למה? כי עבור אולריס, כמו שדיברנו, יש תפיסה אחרת לגמרי של הפוליטי ושל החוקתי, ושל המקום של המיעוטים בו באיזה קונפדרציה כזאת. זאת אומרת, מבחינתו של אולריס, גרמניה שהייתה צריכה להיות, היא לא גרמניה שנותנת זכויות להומוסקסואלים, היא גרמניה שבה בכלל אין צורך בזכויות מיעוט, כי מראש הקוד החוקי לא עושה דיסקרימינציה בין מיעוטים על רקע כזה. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב כיוון שמה ש... עכשיו בואו נבין את כל הטריק, כיוון שכשרלף פלק אומר את המשפט הזה ואומר, זה כרטיס הכניסה, תקרא לעצמך הומוסקסואל, יש לך כרטיס כניסה לחברה הבורגנית, יש לך את הדבר הזה שרצית להשיג, רספקטביליטי. עכשיו, אני אטען בשם אולריך, אוי ואבוי, כי מה זה הרספקטביליטי הזה? הרספקטביליטי אומר, בוא תהיה חבר במועדון, אתה אומנם לא, אתה לא הטרוסקסואל, אבל אתה כן יכול להיות חלק מהסדר ההטרוסקסיסטי. אז אני אעשה את זה פרובוקטיבי עכשיו לצורך הדיון, ואגיד, היום נרצחו שתי נשים בישראל. עכשיו, מבחינתו של, מבחינת סוג החשיבה שאני מנסה להגיד, זה שיש לנו שר משטרה הומוסקסואל, זה לא משנה את זה, כי הוא חבר במועדון ההטרוסקסיסטי, בתור מי שמקבל הכרה, לא בתור מי שמעציב את הסדר ההטרוסקסיסטי הזה בסימן שאלה. זה סוג המחשבות שאני חושב שאולריץ מנסה לייצג אותם, ולכן הוא אומר, אל תשלם את המחיר הזה. עכשיו, תכף יבואו אהוד לם וכל מיני חוקרים אחרים במכון, ויתקפו אותי מהכיוון של רגע, אז מה אתם מציע? Nature זה יותר טוב? אז אני לא יודע, אולי הם גם יצילו אותי.
אבל המתח הזה, זה מה שאולריך אומר, אני מעדיף להחזיק את הטבע, ולא לקנות את הכרטיס כניסה הזה. עכשיו, עוד פעם, עוד דוגמה אחת עכשווית, כדי לפלפל קצת את הדיון. אם הסיפור הוא, אתה רואה, יש את ה... די קיץ, יש איזה אונס של נערים שכולנו נחרבים ממנו. זה היה בקפריצין, והשנה זה היה באילת, ואני לא יודע איפה זה יהיה שנה הבאה. כל פעם אחרי זה כותבת אורית קמיר מאמר בארץ ואומרת, אהה, יש כאן התייחסות ללא כבוד. הנה המילה שוב מופיעה, הרספקטביליטי הזה. בשביל אולריך זה הטריק, זה, אם כבר נכנסת למשחק של הכבוד, נפלת. היית צריך לא להיכנס לזה, זה מה שהדרך המפותלת שלו, הטבע המטאפיזי הזה מנסה להימלט ממנו. אני לא יודע אם זו תשובה טובה, אבל אני מנסה לייצג אותו. זה קודם כל התשובה שלך, במובן הזה. כן, בוודאי. טוב, אז תראה, אז אני רוצה להכניס לדיון עמדה שלישית, כי אתה כאילו כל הזמן יוצר מין דיאדה כזאת נכונה בין אולריך לבין קרפני, והם בהחלט גם הכירו וכל זה, ומחה היסטורית בוודאי נכון. ב-1905 פרויד כותב את שלושת המסות שלו על המיניות, אנחנו עושים קפיצה היסטורית לתוך ראשית המאה ה-20, כמה עשורים קדימה, וזה משמעותי, אבל אנחנו נדלג עליהם. ובשלושת המסות האלה, המסה הראשונה מוקדשת למה שפרויד קורא בגרמנית אבירונגן, מין כיוונים לא בדיוק לפי הדרך. זה מושג קצת מורכב, aberrations, אבל זה לא, זה מושג בעייתי, אבל הוא מנהל שם דיון בסקסולוגיה ובפסיכיאטריה, באיך שהיא מתייחסת למה שמוגדר כפרוורסיות לפניו, ושם הוא עוסק גם באולריך. ואולריך הוא עמדה שהוא שולל אותה מכל וכל. הוא אומר, מה זה הדבר הזה שזה מין שלישי? הומוסקסואלים הם לא מין שלישי, הוא ממש, הוא חושב שזה, כמו שאתה מציג את העמדה שהולכת לכיוון של זכויות, שאם הלכת לשם אז אתה עבוד, פרויד עושה את אותו מהלך מול אולריך. הוא אומר, ברגע שאתה מגדיר את ההומוסקסואלים כמין נפרד, אתה טעית, לא מבחינת זכויות, זה פחות רלוונטי לו ב-1905, הוא יותר מאוחר גם, מתבטא לטובת זכויות הומוסקסואלים ונגד ההפללה שלהם באופן נחרץ ביותר וכולי, אבל ב-1905 זה לא מה שמעסיק אותו. מה שמעסיק אותו זה שעושים מההומוסקסואלים דבר נפרד. זאת אומרת, יש שני מינים שאנחנו מכירים, שהם שניהם הטרוסקסואלים, גברים ונשים, והנה יש איזה משהו שלישי כזה. ומבחינתו של פרויד, כמו שאתה אומר על אולריך, זה נראה לו הטעות, טעות ענקית, זאת אומרת, זה מקח טעות בכלל ללכת לכיוון הזה. והוא מציע עמדה אחרת, שבמידה מסוימת אני רוצה להציע אותה, זה כמובן כל אחד עם, אתה יודע, עם ההעדפות שלו, אני מציע אותה כעמדה יותר רדיקלית, מזאת של אולריך ושל קרפני בוודאי. והוא אומר, כולנו הומוסקסואלים, הומוסקסואלים לא שונים מאיתנו, כולנו בלא מודע שלנו, יש לכולנו מרכיב הומוסקסואלי, כי כולנו נולדים כביסקסואלי. ויש לנו התפתחות מינית, וההתפתחות הזאת מהילדות המוקדמת, היא תקבע בסופו של דבר לאיזה כיוון נלך. אז רובנו הולכים לכיוונו הטרוסקסואלי, אבל הוא לא מוחלט, כי לכולנו יש גם בחיי המין שלנו היבטים שאנחנו מקשרים, עם פרוורסיות כאלה ואחרות, וזה, ההטרוסקסואליות היא לא כזאת יציבה ומגובשת כמו שהחברה רוצה לתת לנו להבין. והעמדה היותר מבחינתו של פרויד, היותר מעמיקה ויותר רדיקלי, אני אומר, פרויד לא, ודאי לא משתמש במושג הזה, אבל הוא במידה מסוימת עושה דקונסטרוקציה להומוסקסואליות. זאת אומרת, אין הומוסקסואליות נפרדת מההטרוסקסואליות כזהות, מגובשת כזאת. קודם כל הוא אומר באותה מסה ראשונה, ששם הוא דן ב-aberrations, ולכן הוא דן בהומוסקסואליות שם, כי זה השיח המקובל, והוא מבקר את השיח המקובל, הוא אומר, קודם כל אין הומוסקסואליות אחת, יש כל מיני צורות של הומוסקסואליות,
יש הומוסקסואלים שנראה לנו שהם נולדו ככה, כי הם, כשאנחנו שואלים אותם, הם אומרים שהם לא זוכרים את עצמם אף פעם לא הומוסקסואלים. ויכול להיות שהם איכשהו, מהילדות המאוד מאוד מוקדמת, זאת הייתה נטייה חזקה שלהם יותר. זה לא אומר שהיה להם, שלא היה להם גם היבט הטרוסקסואלי במין שלהם, במיניות שלהם, אבל יכול להיות שזה איכשהו התפתח יחסית מוקדם. יש הרבה אחרים, הוא אומר, שאנחנו מדברים איתם, והם מספרים לנו ממתי הבינו שהם הומוסקסואלים, וזה בגיל יותר מאוחר, אולי רק בגיל ההתבגרות, חל אצלם איזושהי הגדרה של זהות כזאת, ובגיל שכבר יש להם, כאילו הם מגדירים את עצמם בצורה זו או אחרת, קודם הם בכלל לא מודעים לזה. אז קודם כל, יש פה כבר שני הבדלים. אחר כך הוא אומר, יש אנשים של... לא כל כך אכפת להם אם יש להם העדפה הומוסקסואלית או הטרוסקסואלית. לפעמים ככה, לפעמים ככה, היום כך קוראים להם ביסקסואלים, פרויד עוד לא קרא לזה ככה, היה לו שם הרבה יותר מורכב, אבל הוא אומר, זה אנשים שיכולים לקיים יחסים הומוסקסואליים, אבל הם לא אקספלוסיביים הומוסקסואליים, הם הומוסקסואלים עם אופציות נוספות. והוא אומר, ויש הטרוסקסואלים, שכשאין להם אפשרות לפרטנר הטרוסקסואלי, למשל כלא, והוא מביא את זה כדוגמה, הם יקיימו יחסים הומוסקסואליים מספקים, מבחינתם זה מין מספק. כלומר, הטענה של פרויד נשענת על חלוקה קצת אחרת, שאומרת, יש לכולנו דחף מיני, ולדחף המיני הזה יש היסטוריה, מהרגע שאנחנו נולדים. ודרך ההיסטוריה הזאת, דרך הקשרים שלנו, לאבא, לאימא, לאחים, למה שהיה רלוונטי לזמנו יותר אולי לזמן שלנו, לכל מיני נניס, הדחף המיני הזה הולך ומשתנה, יש לו התפתחות. כלומר, הוא מצד אחד משהו שאנחנו נולדים איתו, מצד שני הוא לא מגובש, הוא לא מעוצב, הוא פתוח להתפתחויות, וכולנו עוברים התפתחות. ובהתפתחות הזאת יש כל מיני שלבים, וכל השלבים האלה נשמרים, ו... בהתפתחות הזאת אנחנו בוחרים אובייקט מיני. זאת אומרת, יש דחף מיני, סוג של אנרגיה, ליבידו, פרויד קורא לה, והאובייקט הוא לא מודבק אליה, הוא יכול להשתנות במהלך החיים. ויש לנו העדפות, אבל בלא מודע שלנו נשארות העדפות קודמות. ככה שהומוסקסואלים זה אנשים שהם יכולים להיות במודע הומוסקסואלים ובלא מודע שלהם הטרוסקסואלים. הם יותר הומוסקסואלים ופחות הטרוסקסואלים, אבל יש פה איזשהו רצף, יש פה איזשהו מנעד, אין פה חלוקה לשלוש, הם לא שונים מאיתנו באופן מהותי, כי לכולנו יש סלבים הומוסקסואלים, אז בעצם פרויד מציג פה עמדה שאני רוצה להציג אותה מול זאת של אולריס, כעמדה רדיקלית יותר לשם הדיון, שאומרת, בוא לא נכיר בהומוסקסואלים כמין שלישי, כאופציה נוספת שהטבע נתן, אלא כאופציה שקיימת בתוך כל אחד מאיתנו. ואנחנו לא בחרנו בה בגלל ההיסטוריה ההתפתחותית שלנו, שהיא מוגדרת על ידי החברה שלנו, שמגדירה לנו משפחה גרעינית מסוג זה או אחר וכו'. אבל הוא כותב ב-1920, הוא כותב מאמר שנקראת הפסיכוגנזה של מקרה של הומוסקסואליות נשית. ושמה הוא מסביר שהבחורה הצעירה שבה הוא עוסק, היא בעצם הזדהתה כל כך עם אימא שלה, בגלל שבדיוק, סיפור מורכב, לא ניכנס אליו, אבל היא בעצם מזדהה, כאילו, כן, היא רוצה בעצם, בוחרת לה את האובייקטים המינים בצורה מסוימת, על הדגם של האימא ולא על הדגם של האבא, כפי שבנות בהתפתחות על פי פרויד, כאילו הרגילה מגיעות אליו. זאת אומרת, יש לה במובן התסביך קצת שונה, ובין היתר הוא מזהה את זה, כי הוא אומר, יש אצלה בסביבה בחורה צעירה הומוסקסואלית, לסבית, בסביבה של הבחורה שמגיעה לטיפול, והיא לא רוצה שום קשר איתה, זה לא מעניין אותה. היא מתעניינת באישה מבוגרת יותר, דווקא לא הומוסקסואלית, אלא לא לסבית, אלא אישה שנחשבת עם שם רע במרכאות מבחינת ההתנהלות המינית שלה, וזה מה שמושך אותה, היא נמשכת באישה שיש לה שם רע, שגם דוחה אותה לחלוטין, שלא מוכנה לקיים את הקשר, וזה מה שמושך אותה. זאת אומרת, כל הדוגמאות של פרויד
ואתה יודע, כי ארגנת כנס לפני שנים, כמה שנים טובות, הוא עוסק במקרה של השופט הגרמני שרבר, שהשתגע, שנהיה לו סכיזופרניה פרנואידית, והוא מסביר את זה שהשופט הזה לא היה מסוגל לסבול כשהוא זיהה בתוכו מרכיבים נשיים הומוסקסואליים. ומרוב זה שהוא צריך לדחות את זה, כי זה לא מתאים לזהות של שופט גרמני, הוא השתגע מהשסע הפנימי שהוא גילה בתוכו, ואז הוא מפתח על זה תיאוריות. הרבה ממה שפרויד כותב מופרך, אני בוודאי לא בא פה להגן שכל זה מדע או משהו כזה, אבל יש פה בעצם אצל פרויד עיסוק מתמיד, לא מרכזי, אבל כמי שכותב על מיניות, הוא כמובן גם עוסק בהומוסקסואליות, עיסוק מתמיד כאשר בכל אחד מהמקרים שהוא מתאר, הוא מתאר מקרים שבהם הטענה הזאת שמדובר באיזשהו מין שלישי מופרד, שפשוט גם צריך להכיר בו, אבל הוא שונה מכל השאר, לא, שופט גרמני, יש לו ממדים הומוסקסואליים, בחורה לסבית דווקא נמשכת לאישה מסיבות לגמרי אחרות, והיא יכלה לקיים יחסים לסבים, אבל זה לא מה שמעניין אותה, מעניין אותה משהו אחר, זאת אומרת, פרויד כל הזמן מראה את המורכבות ואת הריבוי במיניות, ומסרב לחלוקה פשוטה גם לשתיים וגם לשלוש. מה אתה אומר על זה? אני חושב שאנחנו נפתח את זה לדיון כולל. נפתח את זה לדיון, מעולה, זה הרגע. אז שאול, הניהול עובר אליך. כן, אז אני קודם כל רוצה להודות לשניכם, גל וז'וזה, על הדברים המעניינים ששמענו, ובאמת אני חושב שהשארנו את זה עם הרבה אופציות והרבה שאלות, ומפה אני אעביר את הדברים לקהל, אז נא לסמן, מי רוצה לשאול, להעיר, נווה, בבקשה. תודה, סליחה, התקלה הטכנית. אז אני אמשיך אולי את מה שז'וזה עשה, שזה קצת לדחוק את גל הפינה, כי נראה לי שהטונים עלו קצת לקראת הסוף, ונראה לי שמסיבות טובות, אז אולי ננסה להמשיך את זה. אז, זאת אומרת, יש לך בעיה עם הראשנים של אולריכס, אני חושב, אז נראה לי שאתה עוד חייב לנו הסבר, מה זה הטבע אצל אולריכס? זה לא מדע, אמרת את זה בעצמך. אבל כן קורה שם משהו. ויש לך גם בעיה עם מה שקראת כרטיס הכניסה לליברליזם, אז אם תוכל להגיד עוד מילה גם על זה, וברור שזה סביב מושג ההכרה שציינת קודם, אז משהו, אם תוכל להגיד על זה עוד משפט, משהו בגישת ההכרה הליברלית, שאם הבנתי אותך נכון, זה הכרה של מחיקת הבדלים, זאת אומרת, למה הבדלים מסוימים לא צריכים לעניין אותנו? זה נראה לך סוג של הכרה בעייתי או דל או כזה שלא נותן דין וחשבון מעניין, הכרה מסוג לא מעניין אותי מי אתה, ואצל אולריכס דומני שאתה מוצא דווקא בטקסונומיות הטבעיות, ככל שהן מופרכות כמדע, אין סוג של לנסות ולהרחיב את התפיסה שלנו לגבי, אני לא יודע איך לקרוא לזה, צורות חיים מיניות שצריכות לקבל, כמו שצ'כי יכול להיות גרמני, אז הומוסקסואל יכול להיות, אני לא יודע מה, קצין טוב בצבא הפרוסי, או משהו מעין זה, אני לא יודע אם זו דוגמה מאוד מאוד טובה. אז אולי גם את אותה שאלה לז'וזה במשפט אחד, אם אתה חושב שגם אצל פרויד, זאת אומרת, אם היית רוצה לקחת את זה לאיזשהו מקום יותר פוליטי מבחינת זאת של, זאת אומרת, בקיצור, האם לפרויד היה כן או לא משהו להגיד על הנושאים שמהם גל התחיל, כמו רדיפת הומוסקסואלים, למשל, ואם התשובה שם צריכה להיות איזושהי תשובה ליברלית, או דווקא תשובה שהיא לא, המיניות של אנשים לא צריכה לעניין אותנו, אלא דווקא יותר תשובה מהכיוון של אנחנו לא מבינים את ה, אנחנו מספרים לעצמנו סיפור לא נכון על המיניות, ולכן גם סיפור לא נכון על למה הומוסקסואלית היא כן או לא בעיה בחברה גרמנית, שמרנית וכו'. תודה. אז תודה נווה.
חשבתי שאנחנו חברים לפני השאלה ששאלת. אז הדבר אחד זה שאלת הטבע אצל אצל אולריכס, וכשאולריכס כבר באיטליה, עוזב את גרמניה, הולך לאיטליה, ואז מה שקורה זה שמבקר אותו איש מאוד חשוב, ג'ון אדינגטון סימונס, שהוא בעצמו אקטיביסט בריטי ומיודד עם קרפנטר, ולא משנה, איש מאוד מאוד חשוב, עוד פעם, סקסולוג אנגלי וקמפיינר. והוא כותב על, אחרי הביקור הזה, הוא מבקר אותו, ואז הוא אומר, יש משהו מופרך לגמרי בתיאוריות המדעיות שלו, אבל יש בזה היגיון מופלא, וזה עדיף מכל התיאוריות האחרות הנכונות. וזה שם אותנו באיזה מקום ש... ואני חושב שהדרך הנכונה זה להגדיר את זה כמתח, זה לא פתור. זאת אומרת, מצד אחד אני חושב שאולריכס עצמו מבין, הוא יוצא נגד התפיסה המדעית. הוא מבין שהמדע הזה לא תופס נכון, לא את התשוקה, לא את החוויה ההומוסקסואלית, האנטרוסקסואלית. היא לא נתפסת בתוך המדע הזה מצד אחד. ואז הוא יכל היה להצטרף את הקרבני ולהגיד, אוקיי, אתם יודעים, עזבו טבע מה טבע. אבל הוא מתעקש על, על, על המקום הזה, ואני חושב, וזה המושג הזה שמתאר אותו סימונס, זה לבוא ולהגיד, יש לו משהו מטאפיזי בתפיסת הטבע שלו. עכשיו, מה קורה אם אנחנו לוקחים את התפיסה הזו שיש משהו מטאפיזי בטבע באופן רציני? ולא אומרים, שטויות, או הוא לא מספיק הבין לא את המודל הרפואי ולא את המודל הליברלי, נתקע. אלא אנחנו אומרים, רגע, יש פה איזה אפשרות אחרת להחזיק בו זמנית איזה מין תפיסה מטאפיזית כזאת, שאומרת, יש פה איזשהו סדר, יש פה איזה היגיון, שאנחנו לא יכולים לתפוס אותו, ואנחנו לא יכולים לוותר עליו, וממנו אני אבנה איזו אלטרנטיבה לאותם שיחים, שכמו שאתה לקחת אותי לכיוון הליברלי, אז אני אומר, מבחינתו, הליברליזם הוא גם לא פותר את הבעיה, כי אז יש לו קטגוריות פוליטיות ולא מדעיות, שגם הן לא עושות את אותה טעות. וגם הן בסופו של דבר משחקות לידיים פוליטיות לא נכונות, הוא הבין את זה על בשרו. זאת אומרת, הוא בעצמו איש שכל הזמן עבר את התהליכים האלה של... שזרקו אותו מכל מקום, שאסרו אותו וכולי, הוא הבין שיש כאן איזו בעיה שהיא בעיה יותר עקרונית, היא לא בעיה שאפשר לפתור אותה עם איזה מכניזם כזה פשוט. והיא נוגעת, כמו שז'וזה לקח את זה, לשאלה מאוד מאוד עמוקה ומשמעותית. אני אעצור פה. אוקיי, אני מבין שהשאלה שלך אליי הייתה, האם פרויד גזר איזושהי עמדה פוליטית מהעמדה שלו לגבי הומוסקסואליות? כן. נכון? אוקיי. אז פרויד באופן חד משמעי יצא כנגד אפליה של הומוסקסואלים, יש איזה ויכוח אפילו שהוא ניהל פעם עם ג'ונס, שלא רצה לקבל הומוסקסואל מוצהר כפסיכונליטיקן, ופרויד דחף לזה שצריך לקבל אותו. העמדה אחרי פרויד של הקהילה הפסיכונליטית הייתה מאוד מאוד שמרנית, כלומר אחרי המלחמה, בזמן מלחמת העולם השנייה זה לא היה שאלה שהעסיקה אנשים, אבל החל משנות ה-50 הקהילה הפסיכונליטית הלכה עם עמדה שמרנית ביותר ורדפה הומוסקסואלים במובן שהיא לא קיבלה אותם לתוך הקהילה הפסיכונליטית ופרשה הומוסקסואליות כבעיה וכולי. אבל זה בוודאי לא פרויד, ואני רוצה לזה לקריא מתוך מכתב שכמובן כבר בשנים האחרונות נהיה מאוד מפורסם, שהוא כתב ב-1935 לאימא אמריקאית שכתבה לו ושאלה אותו אם הוא יכול לטפל בבן שלה ההומוסקסואל. והיה מאוד ברור מה היא רצתה, היא רצתה שהוא יטפל בו ככה שהוא כבר לא יהיה הומוסקסואל, אז רק... כמה משפטים מתוך המכתב הזה, ואני מקריא את זה באנגלית, אבל פרויד כתב את זה באנגלית, זאת אומרת, זה בכתב ידו באנגלית, כי הוא ענה למישהי מארצות הברית, והוא ישירות כתב לה, זאת אומרת, מה שאני מקריא זה בדיוק מה שפרויד כתב, זה לא תרגום. I gather from your letter that your son is a homosexual. I'm most impressed by the fact that you do not mention this term yourself,
in your information about him. צריך, אני מודה שאת המכתב שלה אין לי, אז אני לא מבין עד כמה היא כתבה את זה מסובך ככה שהוא הבין, אבל היא לא אמרה. May I question you why you avoid it? Homosexuality is assuredly no advantage, but it is nothing to be ashamed of, no vice, no degradation. It cannot be classified as an illness. We consider it to be a variation of the sexual function. ופה נקודה מאוד חשובה שסותרת את מה שאמרתי עד עכשיו על פרויד, produced by a certain arrest of sexual development. ופה צריך לזכור שבשביל פרויד היה אידיאל, וזו ההתפתחות להטרוסקסואליות הגניטלית, וכל מי שלא הגיע כאילו להשלמה הזאת, אז מבחינתו הוא איפשהו התעכב. יש פה עיכוב בהתפתחות, arrest of sexual development, אבל צריך מאוד לראות שפרויד עושה פה הבחנה, בעיניי מעניינת, שזה לא מחלה, זה פשוט לא התפתח כאילו באופן שלם. יש פה כמובן משהו שלילי שמשתמע מכך. אבל מה הוא אומר? Many highly respectable individuals of ancient and modern times have been homosexual, several of the greatest men among them, Plato, Michelangelo, Leonardo da Vinci, etc. It is a great injustice to persecute homosexuality as a crime, and a cruelty too. המכתב ממשיך, אבל אני לא אלאה אתכם בזה. העמדה שלו הייתה חד משמעית, מבחינה משפטית אין פה עניין, ומבחינה חברתית או מוסרית אין פה שום עניין. הם יכולים להיות פסיכונטיקנים, אין שום טעם, גם פרקטי אין שום טעם לנסות לטפל בהם, כי הם נהנים ממה שהם עושים, ובן אדם שנהנה מהחיים שלו, לא יבוא לפסיכונליזה, הפסיכונליזה לא תצליח לשנות. יש רק סיבה אחת לטפל בהומוסקסואל, והיא אותה סיבה שמטפלים בהטרוסקסואלים. וככה המכתב שלו מסתיים. What analysis can do for your son runs in a different line. If he's unhappy, neurotic, torn by conflicts, inhibited in his social life, analysis may bring him harmony, peace of mind, full efficiency, whether he remains a homosexual or gets changed. מה הוא יבחר כמושא מיני, ופה כזה זה לזכור שפרויד מבדיל בין הדחף המיני למושא מיני, זה עניינו. הפסיכונליזה עוסקת בנושא אחד בלבד, באומללות של הטרוסקסואלים והומוסקסואלים. בזה אנחנו מטפלים. בזה שמישהו הומוסקסואל ודאי לא מטפלים. זאת לא בעיה שהיא רלוונטית לפסיכונליזה, כמו שפרויד מטפל בהטרוסקסואלים שהם נוירוטים ואומללים, הוא מוכן לטפל בהומוסקסואלים שהם נוירוטים ואומללים. אז במובן הזה אני חושב שלפרויד יש עמדה חד משמעית, שצריך לומר שלקהילה הפסיכואנליטית, מיד מאחורי מלחמת עולם השנייה, כשהיא מתפתחת בארצות הברית, כלל וכלל לא הייתה, הייתה בין הקהילות הפסיכיאטריות השמרניות ביותר, והתחילה להשתנות רק אחרי שהוציאו את ההומוסקסואליות כהגדרה של הפרעה נפשית מה-DSM, ה-Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, בארצות הברית באמצע שנות ה-70. זאת אומרת, יש לנו אחר כך שלושה עשורים של פתולוגיזציה של ההומוסקסואליות על ידי הקהילה הפסיכואנליטית, שלא התעניינה במובן הזה בעמדה של פרויד, או לדעתי בעמדה הרדיקלית מאוד של פרויד. תודה רבה, ז'וזה. גל, לאו, תהיה לישון. אנחנו לא שומעים אותך. לציין שגל, אתה מקפיד מאוד בשאלה של מתי המושג, או מונח, סליחה, אולי גם המושג של הומוסקסואליות מתחיל להיות רלוונטי, ואתה אומר, אני לא אשתמש בזה כאן, אני... היית פחות קפדן לגבי שני דברים. אחד זה גיי, שאולי זה בשביל לקצר ולא ככה לא לבזבז יותר מדי, זה בסדר, אבל מה שקצת עניין אותי או סקרן אותי, זה הלהט"ב שהשתמשת בו, וזה סקרן אותי מפני שזה כולל בתוך הראשי תיבות גם את תופעת או מצב, אני לא יודע איך לקרוא לזה, בטח לא בהקשר ההיסטוריה, אני לא יודע איך לקרוא, לטרנס. ורציתי לשאול גם ז'וזה, פשוט אני לא יודע, אתם פשוט דיברתם על כל מיני דברים ועל כל מיני מצבים ותופעות וזה לא הוזכר. זה לא היה קיים, זה לא היה מובן, זה לא עלה. איפה זה קשור לכל התופעות האלה שדיברתם עליהן? וההבחנה שלהם, ההבנה שלהם.
אז תודה לאו. אני, בשבילי, חלק מה שניסיתי לעשות זה קצת פרובלמטיזציה למושג הזה הומוסקסואל. כי אני אומר, זה מושג שנוצר בתוך פולמוס, הוא נוצר בתוך הקשר, והוא נוצר בתוך, הוא אמור היה לעשות עבודה ספציפית, הוא היה אמור להכניס את את ההתנהגות המינית הזאת בתוך הסדר הבורגני. אז עכשיו, אולריכס, כל הפרויקט שלו הוא למנוע, הוא להימנע מזה, כולל זה שהם באמת מתנגשים סביב הנושא הזה, קטרני והוא, אז לכן אני מנסה ככה להיזהר מהסיפור הזה. עכשיו, מהצד השני, כפי שיראית את הטקסונומיה הזאת אצל אולריכס, יש לו, עוד פעם, הוא מפרסם את הקומפלט שלו, כותבים לו מלא מכתבים למערכת, כותבים לו הקוראים ואומרים לו, שמה, יש לנו חוויה כזאת, יש לנו סיפור כזה וכו'. אז הוא מגלה שהעולם המיני כל כך diversified, בדיוק כמו שזוזל התייחס אליו קודם, ויש כאן איזשהו ריבוי, שאז לוקח אותו לקרוא על הראשנים ועל כל מיני יצורים ביולוגיים, ולהגיד, בעצם פה תפסתי משהו אחר עם הטבע, והטבע הוא diversified, ולכן כל הסיפור שסיפרו לי, בבית ספר למשפטים, בחינוך שעברתי, שיש איזה מושג של טבע, אסור להיות נגד הטבע, כל זה מופרך. כל הרעיון של הנאורות שנאחזה במושג הזה של טבע, במה נציב במקום האל הנוצרי, איזה שעיקרון של טבע, שממנו יש זכויות טבעיות, זה צריך לחול גם על המיעוטים המיניים. ואז זה נהיה ממש מהלך רדיקלי, שלזה הוא רוצה לייסד כתב עת, הוא רוצה לייסד אגודה, הוא רוצה לייסד מפלגה, וכל הדברים האלה. כן. זהו. כן, לאו, השאלה שלך היא מאוד במקום, כלומר, מה המכלול, מה הכותרת שתחתה, נתייחס לפרויד, פרויד עוסק בשאלת ההומוסקסואליות, והכותרת היא פרוורסיה. פרוורסיה במובן הזה שקודם כל זה המושג המקובל של זמנו, זאת אומרת, הומוסקסואלים הם פרוורטים, ויש פרוורסיות רבות, במובן הזה, בשביל פרויד, המכלול הוא לא להטב במובן של היום, אלה הבחנות שבוודאי עוד לא קיימות, הוא עוסק בהומוסקסואלים כ-inverted, זה המושג שהוא משתמש בו, יש להם inversion, במובן הזה שהם מפנים את הדחף המיני חזרה לאובייקטים שהם דומים להם, במובן שהוא חושב ההטרוסקסואלית הגנטית, שהיא ההתפתחות השלמה, היא מתנה את הדחף המיני לאובייקט שהוא מבחינה אנטומית שונה ממי שיש לו את הדחף, והנה הם מפנים את הדחף חזרה לאובייקט שהוא דומה להם מבחינה אנטומית, אז לכן הוא קורא לזה inversion, אבל הוא עושה הרבה התחנות נוספות, הוא אומר, אנחנו מכירים הומוסקסואלים שרוצים להיות נשיים, אבל אנחנו מכירים הומוסקסואלים שרוצים להיות מאוד גבריים, ואנחנו מכירים הומוסקסואלים שהם נמשכים להומוסקסואלים שהם נשיים, וכאלה שנמשכים לגבריים, וכאלה שמתנהגים בחיים המיניים שלהם בצורה שמזוהה על ידי חברה עם נשים, וכאלה וכך הלאה. זאת אומרת, גם כאן אין מושג אחיד. אני חושב שאפשר לומר כיוון או הדרך של פרויד לנתח משהו, תמיד למצוא את הריבוי במה שנראה לנו כדבר אחיד. אז קודם כל הוא מפרק את המושג הזה של אנשים שהם אינברטים, להרבה מאוד אופציות שבעצם הם יחד מרכיבים את מה שאנחנו מדברים עליו כהומוסקסואלים. זאת אומרת, זה מהלך אחד. המהלך השני זה שהוא מדבר עליהם תחת הכותרת הכללית של פרוורסיה, כי זאת הכותרת המקובלת, וכל המסה הראשונה שבה הוא עוסק בהומוסקסואלים, היא עוסקת בפרוורסיות למיניהן, ולגבי כל הפרוורסיות, בעצם המהלך שלו הוא להגיד, זה משהו שיש בכולנו, זה לא משהו שהוא תוצר של ניוון, שזאת אם אני רוצה רגע לחזור לעניין של הטבע שגל מדבר עליו, אחת הדרכים המאוד מקובלות של אותה תקופה לעסוק בטבע, זה דרך מושג הניוון, ההתנוונות, ה-degeneration, לדבר על זה שיש בני אדם שבעצם משהו התנוון בהם.
ולכן כמובן הם הפכו להומוסקסואלים או לכל מיני דברים נוראים אחרים שהחברה לא יכולה לסבול. כלומר, ההסבר הוא הסבר, סוג של הסבר ביולוגי, שאלכוהוליזם גורם להתנבנות, אבל ההתנבנות גם התבטא באלכוהוליזם, בדרך כלל הסברים הם מעגלים, והם תורשתיים, כאילו זה עובר, זה נהיה, זה מחמיר בדור הבא, ואז יש לנו כתוצאה מזה הומוסקסואליות גם. עוד אחת התופעות לוואי של הדבר הנורא הזה. כמובן שפרויד לחלוטין גם פוסל גם את העמדה הזאת, אין, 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 אין קשר לזה, אבל זה ההסבר הכולל לפרוורסיות, שזה תוצאה של איזשהו תהליך, של ניוון של האנושות שצריך לבלום. ומכאן אתם מבינים שלאויגניקה וכל מיני תפיסות כאלה הדרך יחסית קצרה, אז כאילו צריך לשבח את, את הגזע או את האנושות וכו'. כמובן דברים שפרויד לחלוטין לא מקבל. אבל הכותרת הכללית, אם אתה שואל עליה, היא פרוורסיה, והמגמה הכללית של פרויד היא להגיד, כל הפרוורסיות, לא רק ההומוסקסואליות, פרוורסיה זה מין לא גניטלי הטרוסקסואלי, כל הפרוורסיות הם חלק מהמיניות שלנו. גם ההומוסקסואליות, אבל גם כל ההיבטים האחרים, פטישיזם, סדומזוכיזם, זה המכלול, אם אתה מחפש מכלול, זה המכלול שבתוכו ההומוסקסואלים ממוקמים, כאשר לגבי כל אחד מהם הוא מנסה להראות לנו שלדוגמה שאנחנו מאוד יכולים להימשך, כרגע אני מדבר אולי מעמדה גברית, אני לא יודע, לא, פרויד נותן את הדוגמה הזאת, שיער יכול להיות משהו מאוד מושך באישה, אומר בעצם זה פטיש, מה זה שיער? כן? אז, זאת אומרת, כולנו יש לנו היבטים פטישיסטיים בתוך המיניות ההטרוסקסואלית שלנו. אין דרך להוציא את כל ההיבטים הפרוורטיים שלנו, הם מרכיבים את המיניות שלנו. אז המהלך שלו הוא כפול, מצד אחד לפרק את ההומוסקסואליות, להרבה מאוד גורמים, ולהגיד אין פה דבר אחיד שכל ההומוסקסואלים דומים, הוא אומר ממש לא, יש עמדות מאוד מאוד שונות בשדה של ההומוסקסואליות, כמו שיש עמדות מאוד מאוד שונה בהטרוסקסואליות, ואין לנו הטרוסקסואליות כאילו נורמלית, שאין לה גם את כל המרכיבים האלה שאנחנו אוהבים לדבר עליהם כאילו שהם של אחרים. הם חלק מאיתנו, מהמיניות המקובלת שלנו, אם אנחנו מסתכלים קצת יותר מקרוב. יש לנו עוד שלוש שאלות, אני לא טוב שאנחנו נספיק לכולם, אבל לפחות שתיים הם נושא, אז נושא טיפה יותר בקצרה. מנחם? אני רוצה להתחיל ממקום שנראה קצת לא קשור. רוברט ברנדום כתב מאמר מאוד מאוד יפה שנקרא The Pragmatist Enlightenment, והטענה שלו היא שפרגמטיזם אמריקאי שהוא שונה מהסיסטמות הדדוקטיביות של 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 הפילוסופיות של הפילוסופיה המערבית שקדמה לה, היא מגלמת נאורות חדשה שהיא תוצאה משני דברים. בשנות ה-60 של המאה ה-19, מלחמת האזרחים בארצות הברית, שבעצם אמריקה נוכחה על על רקע המלחמה הזאת בחשיבות או בהכרחיות של הדמוקרטיה, להבדיל מהממשל המלוכני מצד אחד, ומצד שני הפרדיגמה של דרווין, להבדיל מהפרדיגמה המדעית של מדעי הדומם. מדעי הדומם, פיזיקה, כימיה, גוזרים את עצמם שוב כקונוס סוכר מתוך מושכלות ראשונות. ביולוגיה דרווינית לא נראית ככה בכלל. והדבר הזה עלה על דעתי בהנגדה מאוד מאוד מעניינת, מהתפיסה הדינמית, פרוידיאנית, שאיננה נגזרת ממושכלות ראשונות, שאין מהויות חבויות, אלא רחש בחש
סמוי מן העין אולי שמוליד את האפשרויות האלה של המיניות שמשתנות במרוצת החיים, לעומת התפיסה של אולריכס, שהיא שונה לגמרי, אפילו לובשת צורה של טקסונומיה חתוכה כימית, פיזיקלית כמעט. האם אנחנו מדברים בשני דגמים שונים של טבעיות, שהם ממודלים על טבע, כן, מדעי הטבע, או חוקיות טבע דוממת מצד אחד, וחוקיות טבע דינמית, חיה, לא הכרחית, וכו' וכו' וכו', שמייצגים מדעי החיים. ואם כך הקישור לפוליטיקה הוא מתאשר מאוד על רקע הדבר הזה, והאם מדובר בשני ניסיונות שונים למדל את מדעי האדם, האחת על רקע כן, של פיזיקה ומדעי הדומם, והאחד בהשראה דרווינית יותר, בניגוד לעבודות המוקדמות, כן, הפנאומטיות של פרויד. גל, אתה רוצה להגיד? אני רק לא בטוח, אני מאוד אוהב את התיאור שלך, מנחם, אני רק לא בטוח שהוא ממש מנגיד, הוא ממש מנגיד בין פרויד לאולריכס, כפי שניסינו להציג אותם פה. זאת אומרת, אצל אולריכס, מה שניסיתי להגיד, הטבע, יש לו את המימד המטאפיזי הזה, לטבע אין יציבות. אצל שניהם יש מימדים חבויים ונסתרים, ואצל שניהם יש את הרגע הספרותי הזה, שדרכו הם מנסים למצוא את המטאפורה המתאימה כדי לייצג את הדינמיות. אני חושב ששניהם יסכימו עם המודל שלך, ושניהם יגידו, אומנם בצורות שונות, אבל זה לא הייתי חותך את זה, אולריכס דומם, ואצל פרויד זה הדינמי. אני כמובן הולך עם זה שפרויד הוא הדינמי, אין לי בעיה עם זה. אבל הוא דינמי כשיש לו את התשובות בכיס. למה? כי בסוף זה מגיע לטראומה, בסוף יש את הפתולוגיה, בסוף אנחנו יודעים איפה הבעיה. אני לא ככה קורא את פרויד בצורה מאוד מעניינת, בחיבור על הפסיכוגנזה של נערה הומוסקסואלית, הוא כותב, תמיד כשאנחנו עושים ניתוח פסיכואנליטי, אנחנו עושים אותו בדיעבד. כלומר, מגיע אלינו מישהי או מישהו, והנה אנחנו לאט לאט מגלים את ההיסטוריה, ואז זה נראה לנו דטרמיניסטי, זאת אומרת, עם היסטוריה כזאת, התוצאה הזאת הייתה הכרחית, זאת אומרת, הנה לנו את המסלול, ועכשיו אנחנו מבינים איך הגענו לכאן, אז זה נראה מסלול הכרחי. הוא אומר, אבל זה רק כי אנחנו פותחים את הסיפור מהסוף. אם היינו בהתחלה, לא היינו יודעים לאן זה מוביל. זה פרויד, זה לא אני. אז לא, אני לא חושב שבמובן הזה, אני חושב שהתשובה היא לא בכיס, היא רק במובן הזה בכיס, שהפציינטים שבאים, הם כבר באים עם הסיפור שלהם, נכון? אבל הסיפור עצמו הוא פתוח, אין איזה הכרח, הוא אומר, הוא מאוד נכנס שם לפרטי פרטים של התסביכים של הנערה הזאת, הוא אומר, יכול לראות כאילו עם תסביך כזה, אתה חייבת לצאת ככה, אבל אנחנו מכירים סיפורים דומים, וזה יצא לגמרי אחרת. אין פה דטרמיניזם, אני יודע שפרויד מזוהה עם תפיסה דטרמיניסטית על ידי מבקריו, אני לא קורא אותו ככה. זאת אומרת, הדטרמיניזם, הוא חושב, הוא קונסטרוקציה בדיעבד. זה נכון, הוא אומר, אנחנו מדברים בצורה דטרמיניסטית, אבל כי אנחנו עושים רקונסטרוקציה של משהו. ואז פתאום הכל הגיוני ומתאים והכרחי. שאלה אחרונה מבחינת הזמן, זה גם כבר טיפה אנחנו גולשים, סנאית? את יכולה לך? כן. אני באיזשהו אופן רוצה, הכיוון שאני שואלת הוא כיוון דומה למנחם, אבל הוא שונה. אני חושבת שבאמת מה שנכנס לתוך הסיפור כאן, זה האבולוציה. זה הדבר העיקרי שנכנס לתוך הסיפור. עכשיו, פרויד לא היה דרוויני, הוא היה נאו-למרקיאני. ולכן, כיוון שהוא היה נאו-למרקיאני,
אז יש הדינמיקה הזאת שז'וזה מדבר עליה, יש החשיבות של הסביבה. זה לא רק המסלול שהוא המסלול שכל אינדיבידואל צריך לעבור דרכו, את כל השלבים של ההתפתחות, אלא מה קורה לו במסלול הזה מאוד מכריע לגבי מה יהיה התוצר הסופי. כי הוא נאו למרקיאני ולא דרוויני. Mm-hmm. עכשיו, השאלה שלי, זה פשוט המשך של הדבר ומתחבר לשאלה. מה שרציתי לשאול זה, אם אנחנו לוקחים, כמו שאמר ז'וזה, מה שקרה לפסיכואנליזה אחרי מלחמת העולם השנייה בארצות הברית, ואנחנו חושבים מה עשתה התנועה לזכויות ההומוסקסואלים בסוף ה-60, התחלת ה-70. היא עשתה ביולוגיזציה, שהיא הייתה ביולוגיזציה גנטית, לא אבולוציונית, אלא גנטית. זאת אומרת, היא בדיוק סילקה את ההיבט הדינמי, והפכה את זה למשהו שמקובע. אתה בגנים שלך, שאז התפיסה הייתה מאוד מקובעת, בגנים שלך אתה הופך להיות לכזה. זה לא משהו שתלוי בך, ואז אתה נפטר מהפסיכואנליזה השמרנית, אתה נפטר מהדת, אתה נפטר מהמוסרנות, כי אתה determined, אתה לגמרי מקובע על ידי הגנטיקה שלך. אז אני חושבת שיש כאן גלגול נורא מעניין של הסיפור הזה, ואני רציתי לשאול את שניכם, האם הסיפור הזה נראה לכם משכנע, ואיך אתם מציבים את שלוש הדמויות שדיברתם עליהם, על הרצף הזה כשהאבולוציה נכנסת לתוך הסיפור? זו שאלה מצוינת, ואנחנו בזמן פציעות, אני אענה נורא בקצרה ואגיד רק, כי באמת, אולריכס הוא לא אבולוציוניסט. קרט בני הוא אסיסטנט של גוסטב יגר, שהוא כן שם קשור לדברים, הוא כן דרוויניסט. אבל זה דווקא מעניין. עם קרט בני אפשר לעשות את המהלך הזה, זה מין, באיזה כיוון. הנקודה רק שאני רוצה להגיד, סביב המקום, התרומה האולריכסית, מול התיאור שאמר, זה המקום הזה של רגע. אז אם, בניגוד למה שעשתה התנועה הפסיכואנליטית בשנות ה-70 עם התפיסה הגנטית, אנחנו רוצים להכניס משהו דינמי, איך אנחנו בכל זאת בסיפור הזה לא הופכים להיות קונסטרוקטיביסטים לגמרי? אני חושב שזאת הערת הזהרה הזאת שאולריכס מנסה להגיד. אם רק תהיה קונסטרוקטיביסט, איבדת את היכולת שלך לעשות משהו שהוא לא רק פורמליזם ולא רק הכרה. זה ההזהרה. וזה, אתה רוצה להעיר על זה משהו? כן, רק בקצרה, אני חושב שאת ודאי צודקת שפרויד היה נאו למרקיאני, ואיפה שכן, כאילו, יש את התוספת שאני לא כל כך רציתי לעסוק בה, כי אני רציתי לגרור את זה לקריאה יותר רדיקלית של פרויד, אבל המסלול הזה, שההיסטוריה הזאת, יש לה איזשהו מהלך עד להתפתחות הגניטלית ההטרוסקסואלית. זאת אומרת, היא מצד אחד הוא אומר, זו היסטוריה פתוחה, אבל כל הזמן יש את המתח הזה אצל פרויד. של שלבים כפיים, כן. כן, שכן יש פה איזושהי התוויה אבולוציונית, שאנחנו נועדנו להתפתח לכיוון הזה, זה הרבה יותר מורכב, הוא גם אומר, גם באותו מאמר על הנערה ההומוסקסואלית, הוא אומר, תיאור לינארי לא יכול לתפוס את מה שאנחנו מדברים עליו. זה לא, בשבילו זה לא סיפור לינארי, אבל כן יש פה איזושהי התוויה, ואת צודקת בארצות הברית, ובשנות ה-50 וה-60 הלכו לכיוון, כאילו הדגישו את הצד הלינארי מצד אחד, זאת אומרת, הנה התפתחות מורכבת, הם לא באמת בשלים, הם לא באמת הגיעו לבגרות מלאה, והם כאלה, ואי אפשר לעשות איתם שום דבר, ולכן אי אפשר לקבל אותם כמועמדים למכונים פסיכואנליטיים, ואי אפשר לקבל אותם כפסיכואנטיקנים, כי הם לעולם לא יגיעו לבגרות שאנחנו ההטרוסקסואלים הגענו. יש גם את אני חושב שאם מחפשים, יש גם את המרכיב הזה אצל פרויד. זאת אומרת, אפשר לקחת אותו ולנפח אותו, אבל לדעתי צריך לנפח אותו בשביל זה, ואז מנפחים את הצד האבולוציוני שגם קיים שם איפשהו. זאת אומרת, זה לא חד וחלק. אנחנו במורכבות הזאת נעצור, כי אנחנו חד וחלק מעבר לזמן שלנו, כאן דברים פשוטים, לכן אנחנו אוהבים כימות, ואני עודה לגל ולז'וזה על הדיון המרתק
שזכינו בו, והתובנות החדשות שלמדנו על הטבע והלא טבעי, והשאלות שאנחנו יודעים כבר הרבה זמן לשאול, שלא ברור לנו תמיד מהו הטבעי, ואני מעריך שעם שאלות כאלה אנחנו נמשיך את הסמסטר הזה, ובהמשך אז אני מזמין אתכם בשבוע הבא להרצאה של ראי שרירה, שתעסוק בנושאים אחרים לגמרי, על השפעות של בתי הספר ההומניסטיים, או הגרמר סקול, על אופן המחשבה של אנשים שהיו חלק מהחברה המלכותית במאה ה-17, ועודד רבינוביץ' ישוחח איתו על הדברים הללו, ואני שמח לראות פה כל כך הרבה אנשים, ואני מקווה שתבואו גם בשבוע הבא. אז לילה טוב, להתראות. תודה לכם על ההקשבה ועל ההשתתפות. תודה. וכמובן, שוב, אנחנו לא נלך היום יחד לפאב, אבל אתם מוזמנים לפתוח את המשקה האהוב עליכם בבית. אוקיי. תודה, לילה טוב. ביי ביי.